במשך כל השבוע הזה, כל מי שאני מדבר איתו אומר לי, תגיד לי, כבוד הרב, מה יהיה עם המלחמה? מה צריך לעשות בעזה? להכניס חיילים? להפציץ מבחוץ? מה הדבר הנכון לעשות? בהשגחה הפרטית אני נמצא עכשיו בחבל ארץ שנקרא נורמנדי, של חוף של צרפת. מאחוריי נמצא גשר נורמנדי המפורסם. ומה שבא לראש כרגע, מה שנזכר, זה באופרציה שנקרא D-Day, שהאלייז, צ'רצ'יל ואחרים שלחו חיילים לחופים האלה להילחם עם הנאצים. לצערנו הרב, עשרות אלפי חיילים קיפחו את החיים שלהם פה. לאורך כל החוף יש פה אנדרטות, יש פה מצבות של כל החיילים שמתו פה במקום הזה. והאם זה הביא לסוף המלחמה? לצערנו הרב לא. רק חודשים אחר כך, כשאמריקה שלחה שתי פצצות אטום בנגסקי והירושימה, זה הביא את סוף המלחמה. אני חושב המסר הוא ברור. ובהשגחה פרטית, השבוע זה פרשת לך לך. ובפרשה אנחנו קוראים על המלחמה של ארבע מלכים מול חמש מלכים, ואף פעם לא הבנתי מה זה רלוונטי אלינו. ועכשיו אנחנו רואים כמה זה כל כך נכון. התורה מספרת שהיו שבויים אחיין של לוט ואחרים, וכשאברהם אבינו שומע על זה, וירק את חניכיו ילידי ביתו, יוצא מיד למלחמה. ושתי דברים לומדים פה. אחד, אברהם אבינו לא התמהמה. הוא לא עשה מסע ומתן עם הטרוריסטים, רגע, אולי ניתן להם הרבה כסף, הוא היה אדם עשיר, אולי משהו נגיע איתם לאיזשהו הסכם. מיד הוא יצא למלחמה ועשה מה שצריך. אין זמן להתמהמה. אבל דבר שני, אברהם אבינו מגיע והוא נלחם איתם, ואיך הוא עושה את זה? התורה לא מספרת, אבל המדרש מביא לנו את הפרטים. הוא לקח חול, הוא זרק את זה עליהם, ונעשה נס, וזה נהפך לחיצים וחרבות, אבנים ובליסטראות. ונהרגו שם כל כך הרבה אנשים, היה כזה קטסטרופה. הם אמרו לו, אברהם, פשוט תיקח את השבויים, תצאו, תלכו, ניצחתם. אברהם אבינו לא עשה חשבונות, רגע, יש פה נשים, ילדים, אנשים תמימים שלא עשו כלום. הוא הפציץ אותם, כי זו הדרך היחידה עם טרוריסטים. אז בואו ניקח את המסר מפרשת שבוע. בעזרת השם נזכור את ההיסטוריה פה, שחס וחלילה לא נלך לאורך עזה וכל העוטף, וגם שם יהיה קברים ואנדרטאות. לא, זה לא העניין שעשרות אלפי חיילים, God forbid, שלא נחשוב על כזה דבר, קבורים שם. נבוא מבחוץ, נעשה מה שצריך, יש לנו את הכוח, נזהיר את האנשים התמימים שהתרחקו, נפציץ, ויהיה כל כך כוח אדיר שהם פשוט יחזירו לנו את השבויים ויגידו, קחו, ניצחתם, תודה רבה. שזה יקרה במהרה, שבת שלום.